אנחנו כאן בעמותת יד עזר לחבר אורזים חבילות של, של משחות שיניים, סבונים וכל מיני דברים, גם דברי מתיקה לחיילי צה"ל. התקשרו לנו מהרבה בסיסים שגייסו אותם למילואים ועדיין לא לקחו את הדברים, אפילו תפילים וטיפשים. נתנו פה המון ערכות לחלק לחיילים ולכל מי שצריך, ויש לנו צוותים בכל הבתי חולים, ועכשיו אנחנו גם נמצאים בדרום וכרגע נוסעים לבסיסי צה"ל שהתקשרו אלינו שחסר להם קצת כל מיני דברים בסיסיים. אנחנו הולכים להביא להם, ואני קורא לכל עם ישראל להיות מאוחד, בואו נדבש את כולנו, שנעבור את הצרה הצרורה הזאת, ובעזרת השם יהיו ימים יותר טובים לעם ישראל. כאן המתנדבים של עמותת יד עזר לחבר, באנו למחנה המייד, ליחידת כפיר, לתת להם מוצרי היגיינה, פירות, ירקות, אוכל חם, סיגריות, כל מה שצריך, עמד לחמם להם את הלב. נשארנו שזכינו ברשות שמעון סבא, מנכ"ל העמותה, ממשיכים בכל הכוח לחלט במוצבים, בבסיסים, כמה שיותר דברים על מנת לחמם להם את הלב, של החיילים טוב עם כל המצב הקשה שאנחנו עוברים, שנמשיך לעשות חסדים ולעשות להם טוב.